בעזרת השם נתחיל לראות היום סיפור בסיפורי מעשיות, סיפור שנקרא מעשה זבוב והעכביש. בדרך כלל זה סיפור שהוא ידוע שמאוד קשה ללמוד אותו, בגלל שרבנו סיפר את זה בצורה שקשה מאוד להבנה. אבל עם כל זה, תלמידי רבנו פתחו קצת פתחים להבין את הסיפור הזה. כשרבנו התחיל לספר את הסיפור, זה היה 3 שנים לפני פטירתו, ורבנו אמר, אספר לכם כל הנסיעה שהיה לי. ומתוך זה הבינו שיש קשר בין הנסיעות של רבנו לבין הסיפור. הנסיעות של רבנו זה היו נסיעות מאוד מאוד מופלאות, כי רבנו היה מתחפש לאדם פשוט והיה נוסע עם אדם אחד או לכל יותר 2 אנשים, והיה נוסע איתם לכל מיני מקומות שאף אחד לא הבין, אף אחד לא הבין למעשה את מה רבנו עושה בנסיעות האלה. הוא היה מתחפש לסוחר או לאיזה אדם פשוט ונכנס ומדבר עם אנשים דברים, דברי חולין. אחד הנסיעות זה למעשה את הסיפור, הוא סיפר שהוא חזר מנסיעה מאוד מופלאה למקום שנקרא נבריץ', ושם רבנו מתחפש לסוחר והיה נכנס לפגישות של סוחרים ומדבר איתם כדרך הסוחרים, והיה מגלה פקיעות גדולה מאוד בכל ענייני המסחר, כל העסקים והמחירים של העצים, סוסים וכן הלאה, זה מה שהיה אז נפוץ, והיה מדבר איתם, ולפעמים לילה שלהם היה מדבר איתם, ואחר כך בבוקר קם והולך. ואף אחד לא הבין בכלל מה רבנו, בשמה כל הנסיעות האלה. אחת הנסיעות שרבנו נסע, זה היה כמה חודשים אחרי שאשתו של רבנו נפטרה, ואז רבנו התעלמן, אז הוא נסע לעיר שנקראת ברד, ושם הוא נכנס לאיזה בית, והיה שם זוג אנשים, בעל ואישה, קצת מבוגרים, והוא דפק בדלת, הם פתחו לו, אז הוא אמר להם, אני החתן שלכם, באתי להתחתן עם הבת שלכם. והפלא הגדול היה שהם הסכימו, וזו הייתה אשתו השנייה של רבנו. ואף אחד לא מבין איפה רבנו ראה, מה היה שם. אז כשרבנו חזר מאחד הנסיעות, זה הנסיעה לנבריץ', אז רבנו אמר, עכשיו אני אספר לכם סיפור, וזה כל העניין של הנסיעה שלי. אז בעזרת השם נתחיל לראות את הסיפור הזה, וגם רבנו אמר, תרצו שאני אספר לכם את הסיפור הזה. הסיפור נמשך לפי הרצון של מי שהיה לשמוע את הסיפור הזה. אז רבנו מתחיל את הסיפור, מעשה במלך אחד שהיו עליו כמה מלחמות כבדות וכבש אותם ולקח שבויים הרבה. והיה המלך עושה סעודה גדולה בכל שנה באותו היום שכבש המלחמה. והיו שם על הסעודה כל השרי מלוכה וכל השרים כדרך המלכים, והיו עושים שם ענייני צחוק שקוראים קומדיות. והיו משחקים וצוחקים מכל האומות, מהישמעאל ומכל האומות, והיו עושים ומעקמים בדרך שחוק כדרך הנימוס והנהגה של כל אומה, ומן הסתם מישראל גם כן היו עושים השחוק. וציווה המלך להביא לו הספר שהיה כתוב בו הנימוסים וההנהגה של כל אומה ואומה. ובכל מקום שהיה פותח את הספר היה רואה שכתוב בו ההנהגה והנימוסים של האומה, כדרך שהיו עושים בעלי השחוק ממש, כי מן הסתם גם זה שעשה את הצחוק והקומדיה ראה גם כן את הספר הנ"ל. ובתוך שהיה המלך יושב על הספר, ראה שהיה עכביש שנקרא שפין, שהיה מרחש על צידי הספר, דיינו על חודי הדפים. ומהצד השני היה עומד זבוב, ומן הסתם להיכן הולך העכביש אל הזבוב. בתוך שהיה העכביש מרחש והולך אל הזבוב, בא רוח והרים את הדף מן הספר. ולא היה העכביש יכול ללכת אל הזבוב. וחזרה לאחוריה העכביש, ועשתה עצמה בעורמה כאילו היא חוזרת ואינה רוצה עוד ללכת אל הזבוב. וחזר הדף למקומו, וחזרה העכביש ללך אל הזבוב, ואז שוב הרים הדף ולא הניחה. היינו שהדף הרים עצמו ולא הניח את העכביש ללכת אל הזבוב, וחזרה, וכן היה כמה פעמים. נסביר אולי במראה מה הכוונה. זה כל רגע הדפים מדפדפים כאילו? נסביר. אז פה היה, העכביש היה פה למטה והזבוב היה פה למעלה, והעכביש רוצה ללכת אל הזבוב. עכשיו כל פעם שהוא מתקרב, הדף של הזבוב מתרומם,
ואז העכביש לא יכול ללכת. אז העכביש עושה עצמו, רבנו אומר בלשון נקבה, עושה עצמה שהיא לא רוצה ללכת אל הזבוב, היא חוזרת בחזרה. כאילו, הכל מסתדר, ואז הדף חוזר. ואז היא הולכת שוב פעם. והיא הולכת שוב פעם, שוב פעם הדף מתרובב. ככה זה כמה פעמים חוזר חלילה הדבר הזה. וכן היה כמה פעמים, אחר כך שוב חזרה העכביש ללך אל הזבוב, והייתה מרחשת והולכת עד שחטפה עצמה ברגל אחד על הדף, ושוב הרב הרים הדף את עצמו, והיא כבר הייתה על הדף קצת, ואזי הניח הדף את עצמו לגמרי עד שנשארה העכביש תחתיו בחלל בין דף לדף, והייתה מרחשת שם ונשארה מטה מטה עד שלא נשאר ממנה כלום. והזבוב לא אספר לכם מה שהיה בזה, מה שהיה בה. והמלך היה רואה כל זה והיה מטמיע עצמו, והבין שאין זה דבר ריק, רק שמרים לו איזה דבר. וכל השרים שראו שהמלך מסתכל ומטמיע על זה, והתחיל לחשוב בזה מה זה ועל מה זה, ונתנמנם על הספר. הוא מאוד התפלא על המראה הזה, ונתנמנם על הספר. וחלם לו שהיה לו בידו אבן טובה, שקוראים דומית, והיה מסתכל בו, והיו יוצאים ממנו גוזמות אנשים. מתוך האבן, זה הכל חלום, מתוך האבן יוצאים הרבה מאוד אנשים, ככה הוא רואה בחלום, והשליך מידו הדומית. והדרך אצל המלאכים שתולה על גביהם הפרוטרות שלו, תמונה של המלך, ועל גבי הפרוטרות תולה גם את הכתר. והיו אותם אנשים היוצאים מן הדומית, לוקחים את הפרוטרות, את התמונה של המלך עצמו, הוא רואה תמונה שלו, והוא רואה איך שאנשים חתכו את הראש של התמונה. ואחר כך לקחו הכתר והשליחו אותו לתוך הרפש. כל זה חלם לו. והיו אותם האנשים רצים אליו לאורגו, והרים עצמו דף מן הספר הנעל שהיה שוכב עליו, והגן לפניו, ולא יכלו לעשות לו מאומה, והלכו ממנו. ואחר כך חזר הדף למקומו, ושוב היו רצים להורגו, וחזר ורים הדף, וכן היה כמה פעמים. עכשיו, שהוא חלם, למעשה הוא רואה עכשיו בחלום, מעין מה שהוא ראה במראה עם העכביש והזבוב. הוא רואה שהוא שוכב, והוא שוכב על דף, על ספר, והאנשים, שיצאו הרבה אנשים בחלום מהאבן הטובה, הם רצים אליו להרוג אותו. ואז כשהם באים להרוג אותו, הדף מתרומם והם לא יכולים לעשות לו שום דבר. זאת אומרת, הדף מגן עליו. וככה זה חוזר כמה פעמים. והיה משתוקק מאוד לראות איזה דף מגן עליו, מאיזה נימוסים של איזה אומה כתוב עליו, והיה מתיירא להסתכל והתחיל לצעוק. חבל, חבל. ושמעו כל הסורים שהיו שם, היו חפיצים להקיצו, אין זה מן הנימוס להקיץ את המלך, והיו מקימים סביבותיו כדי להקיצו ולא היה שומע. והוא ממשיך לישון. בתוך כך בא אליו הר גבוה בחלום ושאל אותו, מה אתה צועק כל כך? שזה זמן רב שאני ישן ולא הקיצו אותי כלום, שום דבר, ואתה הקיצות אותי. ההר אומר את זה למלך. אמר לו, ולא הצעק שהם קיימים אליי לאורגני, רק שזה הדף מגן עליי. ישיב לו ההר, אם זה הדף מגן עליך, אין אתה צריך להתיירא משום דבר, כי גם עליי קמים הרבה שונים, רק זה הדף מגן עליי, בוא והראיך. והראה לו שסביב ההר עומדים אלפים ורבבות שונים ועושים סעודות ושמחים וכלי זמר מזמרים ומרקדים, והשמחה היא שאיזה קט מהם חושב אחד מהם הוא בא לזה חוכמה איך לעלות אל ההר, ואזי עושים שמחה גדולה וסעודה, וכן כל קט וקט, רק שזה הדף של אלו הנימוסים שמגן עליך מגן עליי. ובראש ההר היה לוח מעץ, והיו כתב, היה כתוב שם הנימוסים של הדף המגן עליו מאיזה אומה הוא. הרי הוא רצה לדעת מאיזה הדף, מאיזה אומה זה. הוא לא יכל לראות את זה בדף, כי לא הניחו לו לראות את זה בספר, אבל הוא רואה בראש ההר, הוא רואה לוח עץ, וכתוב עליו הנימוסים, מאיזה אומה זה הדף הזה שמגן עליו. רק מחמת שההר היה גבוה, אין יכולים לקרוא אותו כתב. רק למטה היה עוד לוח אחד, והיה כתוב שמה, שמי שיש לו כל השיניים יכול לעלות אל ההר. ונתן השם יתברך שגדל עשב במקום שצריכים לעלות אל ההר, ומי שבא לשם היו נופלים לו כל השיניים. והיו מונחים שם ערימות ערימות של שיניים.
אחר כך לקחו אותם האנשים שבחלום וחזרו והעמידו את התמונה שלו כבראשונה, ואת הכתר לקחו ורחצו אותו וחזרו ותלו אותו במקומם, והקיץ המלך משנתו. אחרי זה שכל אלה שרצו להרוג אותו, הם חיברו את התמונה שלו מחדש ושמו לו את הכתר על הראש, והסתכל, מיד הסתכל על הדף בספר שהגן עליו, מאיזה נימוס של איזה אומה זאת, וראה שכתוב בו הנימוס של ישראל. והתחיל להסתכל על הדף בדרך אמת, והבין האמת לאמיתו, וישב עצמו שהוא עצמו בוודאי יהיה ישראל. רק מה עושים להחזיר למוטב את כולם ולהביאם לאמת? אז זה התחלת הסיפור. עד כאן זה התחלת הסיפור. עכשיו קצת, נתחיל קצת ללמוד ולהתבונן בסיפור. בהמשך אנחנו רואים שהמלך, רבנו, זה באותו מקום שעדיין לא קראנו, מסתבר שהמלך זה בעצם זה רבנו בעצמו. כי רבנו מספר את זה, שהוא בעצמו המלך. ולכאורה יש פה קושייה גדולה. אם רבנו זה המלך, אנחנו רואים בתוך הסיפור שלכאורה המלך אומר, אם ישראל, אם הנימוס של האומה הישראלית יגן עליי, אם ככה אני צריך להיות ישראל. רבנו לא היה ישראל. הוא התגייר רבנו. מה רבנו מתכוון? מה רבנו מתכוון בזה? אז רבי נתן כותב בליקוטי הלכות, סליחה, הביאור הליקוטים כותב יסוד גדול. הוא אומר שעניין שאנחנו יודעים, יש בעולמנו, יש גרי צדק ויש בעלי תשובה. אומר שהעניין של הגר צדק והעניין של הבעל תשובה, זה כל פעם שאדם עולה למדרגה חדשה ביחס המדרגה החדשה ביחס המדרגה הקרובה, זה נקרא כאילו התגייר. למה זה כאילו התגייר? כי גר צדק מקבל, כמובן שחייב להיות לגר צדק אמיתי איזה יסוד ושורש בקדושה, חייב להיות לו איזושהי בחינה של נשמה אלוקית. אבל ברגע שהגר צדק מתגייר, הוא מקבל תוספת גדולה מאוד של הנשמה האלוקית. וזה בעצם כוח הגיור. אדם שמתגייר, הוא נהיה אדם חדש לגמרי. לא רק בנשמה, גם בגוף. הוא מקבל גם גוף חדש. איפה שמענו שהוא מקבל גוף חדש? בגמילה. אתם אומרים שזה מרמז על העניין הזה. גם יכול להיות כיוון של הסתכלות. החתם סופר שואל שאלה, בהלכות תארה, בהלכות נידה. חתם סופר שואל שאלה, אומר, אישה שהיה לה סדר קבוע, גויה, מעשרות שנים היה לה סדר קבוע, התגיירה. הוא שאל שאלה, האם היא יכולה לסמוך על הסדר, על הסדר הקבוע שלה, במחזור שלה, האם היא יכולה לסמוך על זה? אומר חתם סופר, לא, היא לא יכולה לסמוך על זה, קיבלה גוף חדש. וזה הלכה. הלכה למעשה, אישה גויה שמתגיירת, אנחנו אומרים שהיא קיבלה גם גוף חדש, אי אפשר לסמוך על מה שהיה קבוע קודם לכן. אז האדם מקבל, אז אומר רבי אורי ליקוטים, שהגר צדק או הבעל תשובה, שחוזר בתשובה, שזה מבחינה הזאת זה דומה, זה לא אותו דבר לכל הדברים, מבחינה הזאת זה דומה, אז זה מקבל נשמה, אור של הנשמה האלוקית חדש. זה נקרא בעצם העניין של הגירות, זה העניין של התשובה. אז אומר רבי אורי ליקוטים, הוא באמת כל יהודי, לאו דווקא שמתגייר או חוזר בתשובה כפשוטו, שלא שמר תורה ומצוות, עכשיו הוא שמר תורה ומצוות, אלא כל עלייה מדרגה לדרגה, זה בעצם כמו גירות ותשובה. למה? באיזה נקודה זה שווה ודומה? בזה שמקבל תוספת גדולה של הנשמה האלוקית. בזה זה אותו דבר. לכן המלך באמת זה רבנו. אבל, מה שרבנו אומר, ועכשיו אני אהיה איש הישראל, ואם נשים לב, מה היה החידוש כשהוא אמר שעכשיו הוא יהיה מישראל? מה היה החידוש? הוא ראה שזה האמת לאמיתו וצריך להחזיר את כולם בתשובה. כי זה יסוד מאוד גדול שכל הצדיקים שהיו מימות עולם, מהאבות הקדושים, שבעת הרועים, משה רבנו, התנאים, כל הצדיקים, לפני שהם התחילו לעסוק בלעזור לכלל ישראל, לעזור לנו לחזור בתשובה, לפני זה הם היו צריכים לעבוד את העבודה הפרטית שלהם. כי אף צדיק לא נולד בבחינת הצדיק שמנהיג את עם ישראל. הקדוש ברוך הוא מנסה. אדם צריך לעבור הרבה ניסיונות, הרבה התמודדויות, הרבה מלחמות, עד שהוא זוכה להיות בחינת הצדיק שעוסק בתיקון נשמות ישראל. כמו שיש מדרש ידוע שהקדוש ברוך הוא בדק את משה רבנו ודוד המלך. איך הוא בדק אותם? ברחמים שלהם על הכבשים. לכן הם היו רועי צאן. הוא ראה עד כמה אתם מרחמים על כבשים, אז אתם גם יכולים לרחם על בני אדם. אז כמו שאנחנו פה, אנחנו רואים
אחד הניסיונות, ודאי שגם משה וגם דוד עברו הרבה הרבה דברים עד שהם זכו לקבל את ההנהגה של עם ישראל. אז פה גם זה מה שעד כשהוא מלך, כוונה שהוא מלך בעבודה הפרטית שלו. אחרי החלום והסיפור, שנראה בהמשך מה זה החלום ומה זה הסיפור, אז אחרי שהיה את החלום ואת כל מה שהוא ראה עם העכביש והזבוב, אז הוא הגיע למסקנה שצריך להחזיר את כולם בתשובה, שזה בחינת לעלות למדרגה חדשה, שהוא עוסק עכשיו בתיקון נשמות ישראל. עכשיו, אבל רבנו שמתחיל את זה, זה עוד קודם לכן, הוא אומר, והיה עליו כמה מלחמות כבדות, וחבש אותם ולקח שבויים הרבה. מה זה המלחמות הכבדות? המלחמות הכבדות זה המלחמות ברוחניות שכל יהודי צריך לעבור, ובפרט הצדיקים. המנהיגים של עם ישראל, הם עוברים מלחמות רוחניות מאוד מאוד גדולות. אף אחד לא מקבל את התפקיד הזה לפני שהוא מתנשא, כמו שאמרנו, בניסיונות גדולים מאוד. אז רבנו אומר, וכבש אותם ולקח שבויים הרבה. שבויים, נראה את זה בהמשך, עוד יותר בעומק, מה זה הכוונה שבויים? שבויים זה נקרא ניצוצות הקדושה. זה לכל אדם, לכל אדם שבא לעולם הזה, יש בחינה של חלקי הנשמה של כל אחד מאיתנו שהם בגלות. מה הכוונה עם בגלות? הכוונה שהכוחות הרוחניים שלנו עכשיו נמצאים בתוך ענייני העולם הזה, ועל ידי שאנחנו עומדים בניסיונות, בכל מה שעובר על כל אחד מאיתנו, על ידי זה אנחנו פודים את הניצוצות. הניצוצות האלה, זה כמובן שזה מהסודות הגדולים ביותר של התורה, כל הבחינה של הניצוצות האלה. איך זה מתגלה אצלנו? במה אנחנו רואים את הדבר הזה? על ידי שאדם כל פעם מקבל כוח רוחני חדש. כוח רוחני, בעיקר איפה זה מתבטא בתוכנו, על ידי שאדם מבין דברים חדשים, זאת אומרת זה שכל חדש. אחד הבחינות של הניצוצות הקדושה, שאדם מקבל הבנות וחוכמה חדשה, זה בחינה אחת. בחינה שנייה, שהלב של האדם מתחיל להשתנות. כל עולם הרגש של האדם מתחיל להשתנות. לדוגמה, לפני שאדם פודה את הניצוצות שלו, מישהו פגע בו, יעליב אותו. אולי אם זה מישהו קרוב, הוא יכול להיות עכשיו 3 ימים במיטה מרוב עצבות ודיכאון. למה הוא דיבר אליי ככה? אחרי שהוא פודה את הניצוצות שלו, הוא מקבל דעת חדשה, הוא מקבל לב חדש, אז הוא אומר, בסדר, אז הוא דיבר אליי לא יפה. אז צריך להתפלל עליו שהוא הגיע למצב כזה, מי יודע מה קרה לו שהוא מדבר עליי ככה. הפירוש הדבר שהלב של האדם מתחיל להשתנות. עולם הרגש של האדם מתחיל להשתנות, ואז בעיקר, מה זה השינוי של הלב? עיקר השינוי של הלב זה שאנחנו עולים ממקום של הרגשות השליליים לרגשות חיוביים. זה, הרגשות השליליים זה כעס, הקפדה, קנאה, עצבות, דיכאון, פחדים, חרדות, כל מיני רגשות. זה למעשה היצרה שבתוכנו, שאחוז בתוכנו, כל הרגשות השליליים. והניצוצות, זה הבחינות הרוחניות שאנחנו מקבלים כתוצאה מעבודתנו, מעלים את עולם הרגש שלנו. מהי העלייה לעולם הרגש? יותר לשמחה, שלוות הנפש, מנוחה, אמונה, ביטחון, כל זה הבחינה של הרגשות החיוביים. אז כל זה נקרא הבחינת הבירור הניצוצות. הבירור הניצוצות. מי שרוצה שיהיה לו בירור ניצוצות טוב, צריך לכוון כל בוקר בשחרית, טוב טוב ב-11 סימני הקטורת. כל הבירורים של כל יום ויום זה לפי הקטורת של הבוקר. כך מובא בספרים הקדושים שרבנו גם כן בהמשך הסיפור, שעוד לא הגענו, הוא מציין את הנקודה הזאת. אז לכבוד הניצחון היה המלך עושה סעודה גדולה שקוראים משתה בעל בכל שנה באותו יום שכבש את המלחמה. והיו עושים שם, לפי כל אומה ואומה, היו עושים צחוק, ענייני צחוק, והיו משחקים וצוחקים מכל אומה. זה מובא הרבה בספרים שלכל אומה ואומה יש את האופי המיוחד שלה. והאחיזה של היצר הרע באומה זה לפי, אפשר לראות את זה לפי סוגי הצחוק. והצחוק מגלה, זה כמובן צריך חוכמה גדולה לגלות את זה, אבל זה מגלה את שורש האומה, הצחוק. בדרך כלל אצל האומות, בפרט אומות שהן נלחמות בישראל, כי עיקר הניסיון של האומות זה אם הן נלחמות בנו. עיקר הניסיון של הגוי זה כמו שלנו, הניסיון שלנו זה להתבטל לצדיק, הניסיון של האומות זה להתבטל לעם ישראל, לכבד את עם ישראל. אז
העניין של השחוק זה בעצם מגלה את האחיזה ואת השורש של כל אומה. זה כמובן חוכמה מאוד גדולה. רק אמרנו על הדרך הנקודה הזאת, שאפשר לראות שאין אף אומה שיש לה חוש הומור כמו לעם ישראל. אז אתה רואים שעם ישראל, כל מה שקורה להם, ישר זה מכל המאורות, אפילו מאורות לא נעימים, זה כבר 1,000 בדיחות. הכל כמעט, אם יראו לי לפני כמה זמן, כמה בדיחות רק יצאו עכשיו בתקופה האחרונה. זה ארץ נהדרת. תוכנית כזאת, אז ממש תיארו את כל המלחמה בזווית כזה של צחוק, אז ממש הצטייל בתור כל המצב הזה, ואמרתי לעצמי, כל מי שעוברת כשעברת מלחמה הזאת, אחרי זה ראה את ארץ נהדרת, את התוכנית הזאת, ראה את זה כאילו זה כמו חלום כזה, כאילו זה סוג של משחק. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדיוק. אמן, אמן. החוש... מה ההבדל בין חוש הומור לליצנות? מה בפנימיות? ליצנות זה לעשות את הכל הפקר. זה לצחוק על המוסכמות, לצחוק על זה שיש משמעות לדברים. חוש הומור זה להפוך הוא, להפיג את הצער או את הכאב כדי להתקרב יותר לקדוש ברוך הוא. ואנחנו רואים שאצל ישראל, לכן עם ישראל יש לו את החוש הומור הכי מיוחד. הרבה מלחמות אנחנו יכולים לעשות על ידי חוש הומור. זה מה שהזוהר הקדוש אומר, שדוד המלך מלכה בתחן אבה. מה זה מלכה בתחן אבה? אז אומר הזוהר, היה מספר בדיחות. דוד המלך היה מספר בדיחות. הזוהר אומר, נותן דוגמה, אחד הבדיחות שדוד המלך סיפר, אמר לקדוש ברוך הוא, אחרי שהוא נכשל בעניין של בת שבע, אז דוד המלך אמר לקדוש ברוך הוא, אני רוצה להגיד לך את האמת, אתה יודע למה נכשלתי בעניין של בת שבע? היה ביני ובינך ויכוח. אתה אמרת שאני לא יכול לעמוד בניסיון, ואני אמרתי לך, תנסה אותי, בחנני השם ונסני. עכשיו, אחרי שהתווכחנו, שאני אמרתי, אני אעמוד בניסיון, ואתה אמרת שאני לא אעמוד בניסיון, אחרי זה הלכתי וחשבתי, הרי אני יכול לעמוד בניסיון, אבל אם אני אעמוד בניסיון, מה יהיה? יגידו, קדוש ברוך הוא ודוד התווכחו, ומי צדק? דוד צדק. אז זה חילול השם, שאני אהיה צודק ואתה טועה. אז אומר, למען תצדק בדבריך, שלא יהיה חילול השם, הייתי חייב להיכשל בבעיה של בת שבע. אומר הזוהר הקדוש, בזה הוא הבטיק עליו מעלה בדינים, בחוש הומור הזה. השבוע, שבוע שעבר, התקשר אליי איזה יהודי, ובאמת ברוך השם בסך הכל משתדל מאוד, הוא אומר לי, תשמע, התגבר עליי ניסיונות בצורה מאוד מאוד חריפה. אני לא יכול לעמוד בזה. הוא לא נכשל, הוא אומר לי, אבל אני מרגיש שזה... טוב, אז אמרתי לו, לא יכולתי לדבר איתו, אמרתי, אני אתקשר לך עוד מעט. עכשיו, בזמן הזה, אמרתי לקדוש ברוך הוא, באמת, מה אני אומר? מסכן היהודי הזה. באמת, הוא מדבר איתי בבכי. יש לו ניסיונות, הוא מדבר, הוא בוכה. אז מה, הוא לא רוצה את האמת? מה, הוא לא רוצה לעשות טוב? אחרת הוא לא היה בוכה. למי שיש ניסיונות ורוצה את התאוות, אז הוא שמח, הוא לא רואה זה. הוא לא עצוב. אז זה שהוא זה... אבל באמת לא ידעתי מה, התקשרתי אליו, אמרתי, הוא סיפר לי, הוא אומר, אתה יודע, כל השחרית, אני רק בוכה. אז ראיתי שהוא כבר יותר מדי מצומצם, ברצון הטוב, מצד הרצון הטוב, הבנתי שצריך לפתוח לו קצת את הלב, שהוא צריך לפתוח לעצמו את הלב. אמרתי לו, הוא אומר, מה אני עושה, איך אני מתמודד עם זה? והוא מספר לי כבר, אמרתי כל הכללי, אמרתי לי, דיבר עם הקדוש ברוך הוא, עכשיו הוא תפוס, מרוב הצער. אמרתי לו, תשמע, יש לי רעיון. לך תדבר עם הקדוש ברוך הוא, תגיד לקדוש ברוך הוא ככה, שהוא יגיד ככה לקדוש ברוך הוא, שהוא מבקש מהקדוש ברוך הוא שיהיה שליח ללכת אל הסמך מהם, ולהסביר לסמך מהם שלא משתלם לסמך מהם להכשיל אותו. למה לא? כיוון שאומר, תגיד לסמך מהם שגם אם הוא יכשיל אותי, אני אעשה תשובה, אני אחזור בתשובה. ואם אני אחזור בתשובה, אני אהיה במדרגה רוחנית יותר גבוהה ממה שאני עכשיו, כי במקום שבעלי תשובה עומדים, אפילו צדיקים גמורים אינם עומדים. אז הוא אמרתי, ללך תגיד לקדוש ברוך הוא, שלא משתלם לו להכשיל אותי. כי אם הוא יכשיל אותי, בסך הכל לא יעלה אותי. אז עכשיו אני יודע שהוא לא מעוניין לעלות אותי. אז תגיד לו שיעזוב אותי ולך תחילה. זה לא משתלם בכל זה. אז אמר לי, מותר לי להגיד את זה? אמרתי לו, לא מותר, אתה חייב להגיד את הדבר הזה. אז זה אומר, היה איזה יהודי, בן אדם מאוד מאוד לא פשוט. פעם סיפרנו עליו, אולי אפילו פעם הייתי פה קצת בשיעורים. הוא בן אדם, המלחמות שלו זה לא מלחמות כבדות, זה מלחמות כבדות מאוד מאוד.
אבל ברוך השם, זכה להתקרב לרבנו. אחרי שנתיים או שלוש שנים שהיה אצל רבנו בראש השנה, אז היינו בראש השנה אצל רבנו. יומיים לפני ראש השנה הוא בא ואמר לי, תשמע, לא יודע, אני נכנס לציון של רבנו, אין לי לב, אין לי כלום. לא יודע מה לדבר עם ה... לא יודע מה לדבר עם... מה... לא נפתח לי כלום. מה אני אעשה? עכשיו, אני יודע שהבן אדם הזה הוא כל כך בעייתי, שאם לא נפתח לו, והוא רק הוא מחפר עבור מה שהוא יכול לעשות. זה אחד מ... יכול להיות... ברגע אחד הוא יכול להפוך עולמות. לאדם לא פשוט. אז אמרתי לו, באמת לא ידעתי מה להגיד לו. אמרתי לו, אתה יודע מה? תשמע, קח כיסא, שב ליד הציון של רבנו, וספר לרבנו בדיחות. אבל אני, מה זאת אומרת? מה אתה... זה תפילה? אני אבוא לספר לרבנו בדיחות? אמרתי לו, כן, תראה, תחשוב. כל מי שמגיע לרבנו ישר, מה עושה? מספר לו את כל הצרות שלו, בקש בבקשות, מספר לו על החטאים שלו, עושה בידוי דברים. שיהיה מישהו אחד שספר לרבנו בדיחות. אחרי כמה שעות הוא חזר אליו, הוא אמר לי, אתה יודע, אני יושב ומספר לרבנו בדיחות, ואני יודע גם יש לו חוש הומור, הוא יודע לספר בדיחות טוב. הוא אומר, פתאום הוא אומר, אני תופס את מה אני עושה, אני נמצא בציון של רבנו ואני מספר לו בדיחות. הוא אומר, התגלגלתי מצחוק מהמציאות הזאת. הוא אומר, נפתח לי הלב מה שמעולם לא נפתח לי הלב בציון של רבנו. אז זה העניין של החוש הומור, זה בעצם להתיר, להתיר את הכבלים שהיצר יודע לשים לנו על הנפש. זה, למעשה רבנו אומר את זה, טוב שיהיה לאדם מדי פעם מילתא דשטותא ומילתא דבדיחותא. אז זה, ודרך ההומור או הליצנות, זה מאוד קשור לאופי האומה, לשורש האומה. לכן, זה רבנו, זה הדבר הראשון של רבנו, זה מה שרבנו מספר. ואז רבנו אומר שהוא ציווה להביא ספר שהיה כתוב בו כל הנימוסים וההנהגה של כל אומה ואומה. והכוונה, מה שרבנו אומר פה, היה של הספר הזה, זה כבר זה השגה. זה השגה רוחנית, כי אנחנו רואים את זה גם אצל האנשי הסנהדרין הגדולה. אנשי הסנהדרין הגדולה, כשהם היו, כדי שהם יוכלו להיות בסנהדרין הגדולה, הם היו חייבים להכיר את התרבות של כל אומה ואומה, את השפה של כל אומה ואומה, ואת העבודה זרה של כל אומה ואומה. ואז הם יוכלו לשבת בסנהדרין הגדולה. לפני זה הם לא יוכלו לשבת בסנהדרין הגדולה. זה, איזה חוכמה הייתה להם, הם ידעו, היו שם מאנשי הסנהדרין הגדולה שידעו 70 שפות. ידעו את כל זה. כל זה למה? כי בעצם על ידי התורה של הסנהדרין הגדולה היו מבררים את כל הניצוצות של כל האומות. ככל שאנשי הסנהדרין הגדולה יותר יודעים את זה, ככה הם יכולים לעשות את העבודה, את הפעולה הזאת, וכמובן זה פעולה רוחנית. ואז הוא מספר שהוא היה רואה את המעשה מהזבוב והעכביש. כל מה שסיפרנו, שהעכביש רצה ללכת אל הזבוב והדף היה מתרומם. זה נבין, שכל מה שרבנו מספר עכשיו על המראה שהמלך ראה ועל החלום שהוא חלם, זה כבר השגות רוחניות שהצדיקים מתחילים להראות להם את המלחמות הרוחניות שיש בעולם בשורש רוחני מאוד גבוה, כדי להבין את מה העבודה שלהם, כי הם צריכים להחזיר אותנו בתשובה, כמו שהמלך אומר, הבין את זה. הוא אומר, צריך להחזיר את כולם למותם. להחזיר למותם הוא כבר לקרב את כל העולם, בפרט את עם ישראל, לקרב אותו אל האמת. כדי שהצדיק יוכל לעשות את זה, אז הוא חייב להכיר את ההנהגות הרוחניות, כמו שרבנו אומר, של כל אומה ואומה, ובעיקר על מה מתמקדים המלחמות הרוחניות. הוא צריך לראות את זה בשורש. במעשה אחר, במעשה מבעל תפילה, אז רבנו אומר את אותו עניין, אבל בהיבט אחר. זה המעשה, מה שהבעל תפילה, שזה גם הצדיק, ראה את הלנדקארט. מה זה הלנדקארט? זה מפת העולם. אבל זה מפת עולם אחרת ממה שאנחנו מכירים. שם רבנו מספר שבלנדקר שהבעל תפילה ראה, יש את כל הדרכים מהארץ לשמיים. ולא רק שעכשיו יש את כל הדרכים מהארץ לשמיים, אלא שהיו מבריאת העולם כל הדרכים מהארץ לשמיים, וגם מה שיהיו עד לגאולה. כך רבנו מתאר את הלנדקארט. כמובן שהלנדקארט זה השגה רוחנית. והכוונה, רבי נתן כותב שהכוונה, שכל הדרכים מהארץ לשמיים זה הדרכים של כל יהודי ויהודי, שאנחנו נמצאים בארץ, זאת אומרת אנחנו נמצאים בארציות, בעולם הזה, וכולנו צריכים להגיע לשמיים, הכוונה למקום רוחני. ואז לכל יהודי יש דרך לפי שורש נשמתו. מה שרבנו אומר שם, שהצדיק רואה את המקום של כל הנשמות, והוא רואה גם את הדרך איך כל אחד יגיע לשם. לכן הוא יכול להניג אותנו, כי הוא רואה, הוא מניג אותנו מההשגות כאלה גבוהות. רבי נתן כותב, בעלים לתרופה, שבלשון הזאת הוא אומר, והאדמור זל, זה היה אחרי פטירת רבנו,
יודע את כל הנשמות מיום ברו אלוהים אדם על הארץ ועד הסוף האחרון, ואת כל הגלגולים שלהם ואת כל התיקונים שלהם, וזה אצלו השגה קטנה. זה ככה הלשון של רבי נתן בעלים לתרופה. אז גם פה המראה שהוא רואה מהזבוב והכביש, זה למעשה הוא רואה פה סדר של עבודה והנהגה שלמה שעם ישראל עובר וחווה למעשה עיקר הכוונה זה על הדורות שלנו. כדי להיכנס קצת לכל זה, ראה לדעת זה דרך של הנביאים ושל חז"ל ושל צדיקים מאוד גדולים לתאר את המהלכים הרוחניים, את ההנהגות הרוחניות במראות. הרמח"ל כותב בספר שנקרא כלך פתחי חוכמה, שהרבה פעמים הנביאים היו רואים איזה מראה. היו רואים איזה מראה והיו מבינים מתוך המראה את מה הקדוש ברוך רוצה ללמד אותם. למשל, אצל ישעיהו הנביא, הנני רואה סיר נפוח. סיר נפוח. מה זה סיר נפוח? נביא צריך לראות סיר נפוח? כל אישה בבית רואה את הסיר שלה רותח. אבל כמובן שזה מראות, זה מראות שהנביא יודע מה הקדוש ברוך הוא רוצה לרמוז לו בדוח המראה הזה. אז גם זה מראה מהבחינה הזאת. כדי להבין קצת את זה, צריך להבין מה מרמז העניין של העכביש, מה מרמז העניין של הזבוב, ומה זה העניין של הדף והספר. העכביש, למעשה זה כבר, יש כמה וכמה מדרשי חז"ל שמדברים על העניין של העכביש. יש פסוק במשלי, סממית בידיה תתפס, והיא בהיכלי מלך. זה פסוק בספר משלי. הספר משלי זה ספר החוכמה והמוסר, ובוודאי ששלמה המלך אחר מכל אדם כתב סממית בידיה תתפס, רצה לרמוז לנו, ללמד אותנו משהו מאוד עמוק. הסממית, מה זה הסממית הזאת? אז כך, רוב מפרשי הספר משלי, בערך מה שתוך היינו ראינו די הרבה מפרשים, כמעט כולם כותבים שזה עכביש. הסממית בידיה תתפס זה הכוונה לעכביש, והיא תתפס, הכוונה שהיא תופסת, בידיה תתפס, היא תופסת. איך היא תופסת את המזון שלה, שזה בדרך כלל זבובים או יתושים קטנים, איך היא תופסת אותם? בקורי עכביש. היא עושה, כידוע, העכביש הורג קורי עכביש, והטרף שלו נתפס שם. אומר המדרש, אומר המדרש כך, העכביש בידיה תתפס, העכביש מרמז על גלות אדום, על אומת אדום, ועל גלות אדום, שהיא תתפוס, שיש לה כוח לתפוס בידיה. מה הכוונה בידיה תתפס? מאיפה, מה זה הכוח של בידיה? אומר המדרש, זה הכל נמשך ממה שסב הכין תבשילים בידיו ליצחק, מזה נמשך כל הכוח של האומה של אדום. המצווה הזאת שהוא עשה, וזה לא הייתה מצווה לשם שמיים, מאוד לא לשם שמיים, ולא מאכלים לא כשרים. עצם העובדה שעשיו טרח בשביל יצחק, נותן את הכוח לאדום עד ביאת משיח צדקנו. אז זה ההתחלה, הכוונה, עכביש השממית בידיה תתפס. והיא בהיכלי מלך, שיהיה זכות, יהיה לו כוח, לא זכות, יהיה לו כוח, להיכנס אפילו להיכלי מלך. זאת אומרת, לפגוע, לגעת, להגיע למקומות שאף אומה ואף כוח של היצר הרע לא יכל להגיע אליהם, קליפת אדום כן תוכל להגיע לשם. גם בהיכלי הקדושה. איך? מכיוון שזה ערמומיות, וההנחה שהיה ערום מכל החיית השדה, שזה הבחינה של האדום, אז בגלל הערמומיות יכולה להטעות אפילו מי שנמצא בהיכל המלך. זאת אומרת, גם צדיקים בעם ישראל, גם אותם יכולה, קליפת אדום יכולה להטעות. אבל כתוב בספר איוב, בפרק ח' כתוב, ומבטחו בית עכביש. ככה כתוב, זה פסוק בספר איוב בפרק ח'. רש"י כותב, מה זה מבטחו של בית עכביש? מבטחו של האדם, האדם בוטח, הביטחון שלו נבנה על בית עכביש. אומר רש"י, לעכביש אין בית. אז כמו שלעכביש אין בית, כל הביטחון של הרשע הוא דמיוני. זה ככה רש"י מפרש את זה בפירוש שלו בספר איוב. אז ראינו שתי בחינות של העכביש, בחינה של העכביש. אז זה למעשה, בכללות, העניין של העכביש זה מרמז על קליפת אדום. לעומת זאת, הזבוב, מי זה הזבוב הזה שהעכביש, שאדום, רוצה לתפוס אותו? עכשיו, אנחנו יודעים מהרבה מקומות שהזבוב מרמז גם על כוח של טומאה, קליפת
עד הבא, אפילו מבחינת מסוימת יותר מאשר אדום, זה קליפת העמלק. הזבוב הרבה פעמים מרמז על קליפת העמלק. יש עבודה זרה שנקראת בעל זבוב, שזה קשור עם הבחינה של הזבוב. אז לכאורה זה קצת לא מובן, הנקודה הזאת שהכביש רוצה דווקא לתפוס את הזבוב. אדום לא רוצים לתפוס את העמלק. אני קודם שם טוב בגימטריה, אולי לדבר עליהם לתפורם. אז המפרשים של הסיפור, שזה הרב מצ'רין והביאור הליקוטים, אומרים פה פירוש נפלא מאוד. אומרים, הכוונה היא, הכל כוח אדום זה לתפוס את הנשמות שנחלשו, נחלש כוחם על ידי קליפת עמלק. אז הזבוב זה ודאי מרמז על ישראל, אבל שעיקר הכוח של אדום זה דווקא על, על, על הנשמות שכבר נתפסו קצת, הן חלושות כוח, נשמות חלושות כוח, איתם הוא יכול, שם קליפת אדום יכולה להתמודד איתם. אומר הביאור הליקוטים והרב מצ'רין, מה הכוח של קליפת אדום? צריך לדעת שהמלחמות, כשיש מלחמות בארץ, הן למעשה גילוי התחתון ביותר של המלחמות האמיתיות הרוחניות. לכן, תמיד אנחנו צריכים, ואנחנו רואים את זה גם מחז"ל, שבכל מלחמה ומלחמה, שעם ישראל היה מנצח או לעומת זאת מפסיד, תמיד חז"ל שאלו מה השורש הרוחני. אם שנחרב בית המקדש הראשון והשני, מה חז"ל הקימו ועדת ביקורת צבאית, מדינית, לחקור מה היה הרשלנות הצבאית? לא, הגמרא במסכת יומא שואלת, על מה נחרב הבית? מה הם אומרים? בכלל על סיבות רוחניות. כי חז"ל לימדו אותנו יסוד מאוד גדול. עם ישראל, כל המאורעותיו, כל המציאות שלו, זה הכל על פי היסוד של העבודה הרוחנית, לא של העבודה הגשמית. העבודה הגשמית, המציאות הגשמית, זה הגילוי התחתון של המציאות הרוחנית. לכן, הבירור של הזבוב והכביש, זה הבירור בעצם מהי קליפת אדום. הקליפת אדום זה השונאים שלנו. וחז"ל אומרים, ארבע גלויות, הגלות האחרונה זה גלות אדום. אבל באיזה בחינה בעצם הם נלחמים איתנו? כשאנחנו אומרים איזה בחינה, הכוונה מאיזה בחינה רוחנית הם נלחמים איתנו. אומר הביאור הליקוטים, הקורים, קורי הכביש, זה מרמז על כוח הדמיון, שאדום נלחם איתנו על ידי כוח האדום, על ידי כוח הדמיון. לכן רבנו אמר, בשיחות הר"ן כתוב, שרבנו אמר שבע שמות יש ליצר הרע, ועכשיו ראוי לקרוא לו בשם חדש, המדמה. זה הכל הולך עכשיו על בעצם על כוח על כוח הדמיון, והם קוראים סביבנו בעצם רשתות. רשתות, רשתות, וכל זה, מה הפנימיות של זה? מה התכלית הפנימית של זה? להפיל אותנו בדמיונות. ברגע שיהודי נופל בדמיונות, שזה נקרא בירור המדמה, ותראה נראה מהי נקודת הדמיונות, ברגע שאנחנו נופלים בדמיונות, הם מקבלים את הכוח לשלוט עלינו. זאת אומרת שבאמת המלחמה האמיתית שלנו עם אדום, שזה עיקר הכוח שלה, שנלחם כנגדנו, זה לא מלחמות צבאיות. זה לא סותר. אם מתקיפים אותנו, מותר לנו להגן על עצמנו. אבל זה לא זה העיקר של לא בזה זה תלוי. זה תלוי הכל בעצם במלחמה הרוחנית, בדמיון שכנגדנו. הנצרות, האדום. אדום, כן, זה הנצרות. כי לומדים גם קבלה. כן. יש להם תחתיפות. כן, אני יודע, למעשה זה נכון. יש ערבוב גדול היום בין האומות, אבל זה נכון שהאירופאים, האמריקאים, יותר זה תרבות אדום. תרבות אדום, זה כתוב, הגאון מווילנה כותב את זה, שזה רואים אצל אדום יותר תרבותיות מאשר אצל ישמעאל. עוד מעט ישמעאל ייקח... בואו נמשיך. אחר כך אני נשמע מה אומרים בחדשות. אבל באמת, החדשות האמיתיות נעשות שמבררים את הנקודות האלה. עכשיו צריך לדעת שהם מקבלים כוח כשאנחנו נכשלים ביצרה שלהם. וכדי לנצח אותם ולהתגבר עליהם, אנחנו צריכים לברר את היצרה שלהם. אז אומר רבנו שאמר, עכשיו ראוי לקרוא לו בשם חדש, רבנו רמז פה רמז גדול מאוד. מהו הרמז? שעד ביאת משיח צדקנו, עיקר המלחמה הרוחנית זה בדמיון, בכוח המדמה. אנחנו יודעים שעכשיו, בתקופתנו, ודאי שאחד הצינורות הגדולים ביותר, הדרכים, שהוא ממשיך את הדמיון לעולם, זה כל המדיה. כל צורת המדיה זה להמשיך
אין ספור דמיונות, ואנחנו גם רואים שהמדיה נקראת מלשון דמיון, מדמה. מדיה זה מלשון מדמה דבר לדבר. דבר נוסף שיש פה, וזה מאוד, מאוד מעניין, על ההשגחה הפרטית, ששמעתי את זה, אמרתי, זה בחינת רוח הקודש של רבנו, איזו התנוצצות של... רבנו אומר שבתוך הסיפורים יש בחינת נבואה. רבנו מתאר פה בעצם, כל המראה הזה, רבנו מתאר שכל כוח אדום, כל העניין של אדום מתואר על ידי העניין של העכביש. עכשיו, העכביש, בגשמיות, איך הוא צד את הצייד שלו? אמרנו על ידי קורי העכביש, שקבוצת קורים שלמה, איך קוראים לה? רשת. רשת. תשים לב על הרשתות היום שיש? רשת חברתית, רשת חנויות, רשת במדיה. אז למדתי את הסיפור הזה עם ידיד שלי שהוא בא מארצות הברית לפני כמה שנים. אז אמר לי, תראה פלא. אתה יודע איך כל הרשת באנגלית היא נקראת? איך קוראים לכל האינטרנט באנגלית? נט. לא, אז הוא אמר לי שם אחר. הוא אמר לי, ווב. ווב. מה זה ווב? גם נט זה רשת. מה? גם נט זה רשת. אבל הוא אמר לי שבאמריקה הם משתמשים במושג ווב. שאלתי אותו, מה זה ווב? הוא אמר לי, מה זה ווב? אני אגיד לך מה זה ווב. ספיידר ווב. מה זה ספיידר ווב? רשת העכביש. זאת אומרת, הם קוראים לזה רשת של עכביש. זה הש... גם באנגלית. מה? באנגלית. נתמע באנגלית. כן. רואים, זה באמת פלא שרבנו מספר, וזה... עכשיו, אנחנו יודעים כל העניין של ה... כמה כוח דמיון עובר היום לנשמות דרך הרשתות האלה. זה מה שרבנו אומר, זה העכביש, זה המלחמה של העכביש. עכשיו, צריך קצת להתבונן מה בעצם הוא כוח המדמה. מה הפעולה שלו, של כוח המדמה? היסוד של המדמה זה שלמעשה, מבריאת העולם, הקדוש ברוך הוא ברא אותנו, שהאדם בעולם הזה לעולם נמצא במצב של חסרון. אנחנו תמיד חסרים בעולם הזה. למה? כי כך השם ברא את העולם. שאנחנו תמיד נהיה חסרים. אם נתבונן בפנימיות של הדבר, מה חסר לנו בעצם? מה החסרון? תמיד חסר לנו, זה מתבטא בהרבה דרכים, בהרבה מלבושים, אבל מה בעיקר חסר לנו? חיות, שמחה, עושר, תענוגים. למעשה, כמו שהרמח"ל כותב בתחילת הספר מסילת ישרים, לא נברא אדם אלא להתענג. זאת אומרת, אנחנו באמת לעולם מחפשים תענוגים. הבחירה היא רק מאיפה ולאיזה בחינה של תענוגים להתחבר. אבל בעצם האדם מוכרח בחיפוש התענוגים. זה אנחנו מחפשים. כי האדם לא יכול לחיות, הדבר הכי קשה זה אם יסגרו אדם בחדר סגור, יביאו לו כל יום את הסעודה הכי טובה, אבל 24 שעות הוא לא ישמע קולות, הוא לא יראה שום דבר. הוא יהיה לבד בתוך החדר. מה יקרה לבן אדם במצב כזה? הוא השתגע. למה? כי שום גירוי לא מגיע לו לנפש, אין שום דבר שמחיה אותו. חז"ל אומרים, זה הסוד של השעמום שמביא לידי שיגעון. זה כתוב בגמרא, ששעמום זה דבר מאוד לא פשוט. כי מהו בעצם היסוד של השעמום? היסוד של השעמום שאין לנפש זרימה של חיות וגירויים. ואז האדם נכנס למצוקה נפשית מאוד גדולה מהבחינה הזאת. זה יסוד בבריאת האדם ובריאת העולם. בגלל שהקדוש ברוך הוא רצה שיהיה בחירה בין טוב ובין רע, לכן מה עשה הקדוש ברוך הוא? הרע לא יכול לפתות אותנו, אלא אם כן יש לו משהו שבעצם אנחנו מחפשים. וזה סוד התענוגים שהיצר הרע קיבל. כי אם אין תענוג אצל היצר הרע, אף אדם לא יהיה לו שום משיכה ליצר הרע. כי לדוגמה, לכל אחד יש ניסיון לאכול עוגת קצפת טובה, היא מאוד מאוד איכותית. יש לו ניסיון אם לאכול או לא, אולי אסור לו לאכול כי יש לו סוכר, או שאין לה עוגה הזאת הכשר, אז יהיה לו ניסיון אם לאכול אותה או לא. לעומת זאת, עוגה מאוד מאוד יפה, רק שהיא עשויה מבוץ, לאדם נורמלי אין ניסיון בזה. אף אחד אפילו לא התקרב לאכול עוגה מבוץ. באמת נשאלת השאלה, באמת למה? מה נגיד, עוגת קצפת יותר בריאה? אני לא יודע מה עוגות הן יותר בריאות מבוץ. זה ספק גדול בדבר הזה. אבל באמת למה? הסיבה היא
שאין ניצוצות של תענוג בעוגה של בוץ, ובעוגה כזאת יש ניצוצות של תענוג. כל הכוח של הפיתוי של המלחמה בין הטוב והמוטב, בין הטוב והרע, זה בעצם על על הנקודה הזאת שיש שם ניצוצות. הבעל הלשם שלו בהחלמה אומר, מאיפה יש ליצר הרע כוחות, ניצוצות של תענוג? ניצוצות של תענוג זה אור אלוקי. חס ושלום, עשית רעך אלא באמת ניצוצות מהצד עצמה. אז אומר הלשם בספר הדעה, אומר הקדוש ברוך הוא השאיל להם ניצוצות של תענוג כדי להעמיד אותנו בניסיון. ופה למעשה זה המהות של הבירור שלנו, של העבודה שלנו. הלכאורה, פה מתעוררת שאלה של לפי כמה שבועות, קצת נגענו בשאלה הזאת, אם לפי היסוד הזה, שאם גם התענוג שיש ליצר הרע זה גם כן של הקדוש ברוך הוא, אז מדוע בעצם זה מותר וזה אסור? מדוע זה מותר וזה אסור? הכל של הקדוש ברוך הוא. אלא יש רוח טומאה ששורה במקומות של היצר הרע. מהי הרוח הטומאה ששורה במקומות של היצר הרע? שוב, אנחנו מדגישים. הנקודה של היצר הרע זה לא התענוג שיש אצלו, אלא זה רוח הטומאה ששורה על התענוג שיש אצלו. וזה דבר אחר, זה שתי דברים. הרוח טומאה והתענוג זה שתי דברים. לעתיד לבוא שהקדוש ברוך הוא יעביר גילולים מן הארץ, ואלים כאות יקרתון, הקדוש ברוך הוא יתיר לנו את כל הדברים האסורים לנו. זה מה שכתוב בירושלמי. למה החזיר נקרא חזיר? שיחזור ליתרו. שהקדוש ברוך הוא יחזיר אותו ליתרו. כי ברגע שאין את רוח הטומאה, אין שום דבר, אין בעיה עם שום דבר. עד רבה. זה דרכים שהקדוש ברוך הוא נותן לנו, נותן לנו חיות ותענוג. אבל עכשיו, עד שיבוא משיח צדקנו, יש שם רוח טומאה ששורה על הדברים האלה, והתורה גילתה לנו. אם אתה אוכל, לדוגמה, במאכל, אם אתה אוכל דבר מותר, אתה יכול לעלות את הניצוץ, אתה יכול להתעלות על ידי זה, ואם אתה תאכל דבר איסור, אם אחמד יאכל דבר איסור, אז רוח טומאה שורה על זה. עליו, על, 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 על הדבר הזה. השאלה היא, מה זה הרוח טומאה? מה זה הבחינה הזאת של הרוח טומאה ששורה על הדברים האסורים? אז מובא בספרים הקדושים שהרוח טומאה זה רוח דמיונית. זה רוח שקר, רוח דמיונית, שבעצם היצר הרע מקבל בעינינו מציאות של רשות מולכת, שיש לה כוח, יש לה תענוגים, ואם אנחנו נתבטל אליו, אז הוא ייתן לנו, הוא ייתן לנו גן עדן, ייתן לנו עולמות רוחניים. זה בעצם כל היסוד של המדמה. כל היסוד של המדמה נמצא בנקודה הזאת, שברגע שאדם טעם, חווה, איזשהו חוויה של איסור, כבר נכנס לו עמוק עמוק בתוך הנפש, יש שתי רשויות. מה זה שתי רשויות? לקדוש ברוך הוא יש גן עדן, אנחנו מאמינים. אנחנו מדברים על אדם מאמין, ברוך השם, לומד, לומד תורה, למד פרשת בראשית, כתוב שם, שיש גן עדן, וכן הלאה. ואנחנו מאמינים לחז"ל שאמרו, אדם עושה מצוות, חוזר לגן עדן. אנחנו מאמינים בכל זה. רק היצר הבא וטוען, תראה, אני לא מתווכח איתך שלקדוש ברוך הוא יש גן עדן. יש לו גן עדן. אבל תשמע, גם לי יש גן עדן. שתי רשויות, זה היסוד של העבודה הזרה למעשה. והשאלה היא, עד כמה אנחנו מקבלים את זה? אז אנחנו די מקבלים את זה. לא תמיד ברור לנו שהוא טועה. כי אם היה ברור לנו בלב, הכוונה בכוחות הלב שלנו, אם היה ברור לנו לגמרי שהוא טועה, היינו צדיקים מאוד גדולים. אחד הדברים שאנחנו מאוד מתמודדים איתם, כי עדיין בפנימיות הלב אנחנו מאמינים לו. לדוגמה, בתורה כתוב, עוד לפני שמגיעים לספרי חסידות וקדושה, בתורה כתוב, ולא תטור אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. שמירת עיניים זה דאורייתא, זה לא הנהגות של החסידות. לשמור את העיניים. כמה פעמים היצר, רצינו לשמור את העיניים. אולי היינו במצב שרצינו לשמור את העיניים. כמה פעמים הוא בא ואמר לנו, תראה, אתה מתחזק, אתה רוצה לעזור בתשובה, אתה רוצה להיות צדיק, אין בעיה. תגיד, אתה מבטר על הגן עדן שלי לגמרי? אתה לא תסתכל בכלל. זהו, מעכשיו אתה כבר לא תסתכל על שום דבר בעולם. הבן אומר, בשיחות הרן, אפילו איש כשר באמת, שמוריד את העיניים, אז הבן אומר, בדרך שהוא מוריד את העיניים, הוא חוטף איזה מבט. מה זה חטיפת מבט? חטיפת מבט הזאת שבלב אנחנו אומרים, קשה לנו לוותר בעצם על הוא טוען, יש לי גן עדן. אנחנו לא לגמרי חושבים שהוא טועה. זאת אומרת, יש לנו עדיין התקשרות ואמונה. זה בעצם רוח המדמה. זה הבירוש המדמה שרבנו אומר,
נזכה להמליך את הקדוש ברוך הוא במקום כזה בתוך הלב שלנו, שנבין שכל החיות, כל התענוגים, כל העושר בעולם הזה, בעולם הבא, הכל זה אין עוד מלבדו בזה. אבל ברגע שאדם חווה חוויה של תענוג שלא בא מצד הקדושה, כמה שנים האדם צריך להתמודד, לצעוק ולהילחם כדי להתנתק, כדי להתנתק מהמקום הזה. כי הרוח המדמה נכנסת עמוק בתוך הנפש שלנו. מאוד מאוד קשה לנו. זה קשה לאדם להגיד, האושר שלי זה לא שיהיה לי מיליון דולר. קשה לאדם להגיד שזה לא תלוי, האושר שלי לא תלוי עכשיו שיהיה לי את כל מיני הצלחות של העולם הזה ותאוות של העולם הזה. באמת, הרי אם אנחנו גונן בשכל, זה כל זה בלב שלנו. בלב שלנו אנחנו מאמינים שאושר זה אושר בעין. זה דבר גדול מאוד, וכבוד זה חלק מתענוגי העולם הזה, והתאווה הידועה זה אזורים מסוימים בגן עדן. אנחנו עדיין מחוברים עם המקום הזה, עדיין אנחנו מאמינים שיש שמה, וכמה קשה, כמה קשה לנו להתנתק את הניתוק הזה. מה זה האמונה הזאת? זה הרשת של הכביש, שלוחד אותנו. לכן היום כמעט כל כוחות הדמיון הם כל הזמן משדרים לנו. אם נסתכל, נתבונן, מה בעצם הרשת מעבירה לנו? אפשר לדבר על חדשות, אפשר גם לדבר על איזושהי תוכנית מדעית, חיות, כל מיני דברים מעניינים, אבל לפני התוכנית, בתוך התוכנית, משדרים לנו בעצם שידורים. מה השידורים? הסמך מם אומר, אני מציאות. אני קיים, אני רשות נפרדת, זה במקרה הטוב, כי יש כאלה שמכחישים, אבל נלך לשתי רשות, יש פה. תבין, אם אתה מבטר עליי, אם נתבונן, זה הרשת של העכביש, איך היא תופסת את האדם. השבוע נסעתי עם איזה יהודי, ידיד שלי, ויש לו זה, יש לו אייפון, הוא אומר לי, אתה יודע, אני רוצה לוותר על זה, הוא אומר, אני רוצה מאוד לוותר על זה, אני רוצה לזרוק את זה כבר. זה, אפילו לא, הוא לא שהוא רואה בזה דברים רעים. הוא צריך את זה לעבודה שלו. הוא אומר, אתה יודע, אני רק חושב שאני מוותר על זה, הוא אומר, אתה יודע, אני מרגיש רעדה בגוף שלי. מה שורש של חיות, אני מוותר עכשיו על שורש של חיות. בדיוק דיברנו על זה, דיברתי איתו, אמרתי לו, תראה מה זה הרשת של העכביש. היא תופסת אותנו כזאת תפיסה שאדם, כמה קשה לוותר על חיות שבא מהמקום הזה. כמה קשה לנו לוותר על כל איזה נקודה ונקודה. זה הקורא הכביש. אבל רבנו אומר, הוא באמת צריך לדעת איפה המלחמה היא בתוך הלב שלנו. כי באמת זה הכל דמיון. זה הכל זה כוחות של דמיון, כי הנשמה של האדם היהודי מקבלת חיות ממקום פי אין סוף יותר גבוה מהדמיונות האלה. אבל כשיש רשת של קורי עכביש, אז אנחנו תפוסים בה. אחד העצות, העצה הראשונה זה ההתקשרות עם הצדיק. כי הצדיק למעשה, כמו שהעכביש הוא משדר לנו שידורים, לכן גם זה, לכן המדיה היום פועלת על נושא שנקרא קרינה אלקטרומגנטית, הכל בנוי על קרינה אלקטרומגנטית. זה למעשה, כמו שיש שידורים במדע, בטבע, זה יודע ככה, יש גם שידורים רוחניים. זה מגיעים אלינו השידורים האלה. מאוד מאוד, כמו שאמרנו, מאוד קשה להתנתק מזה, מאוד קשה להיפרד מזה. הסייעתא דשמיא זה כוח הצדיק שיכול להאיר לנו, מעורר אותנו, לא ליפול בתוך השינה, בתוך הדמיונות האלה. זה כל הכוח, היסוד, הכוח הראשון של הקדושה, זה למעשה הצדיק שמאיר אותנו, מעורר אותנו. הדבר השני שהצדיק מלמד אותנו, זה העניין של התורה והתפילה. כי כל דיבור של תורה שאדם לומד, זה כל אחד לפי מבחינתו, זה יכול להיות מעט או הרבה. ברגע שאדם לומד תורה, התורה מאירה בנו, מאירה בנו אור לבירור המדמה. כי כל התורה זה בעצם בירור המדמה של העולם הזה. לאחר מכן, המשכה של התורה לתוך הלב, לתוך הגידים שלנו, זה על ידי כמה שאדם זוכל להתחזק בדרך של התפילה. לכן התורה והצדיק מאיר בנו את הנקודה של התורה והתפילה, כדי שלא ניפול בשינה של של הדמיונות האלה. בנקודה של הצדיק, קצת להתבונן בזה, רבנו אומר שנשמות ישראל
נרמזים פה בסיפור במראה של הזבוב, בדמות של הזבוב. אז אמרנו, פירוש אחד זה שהכוח של אדום זה לתפוס את הנשמות החלושות. יש מציאות כזאת שנקראת נשמות חלושות. במדרש כתוב שהם קשורים לשבט דן, אולי זה קשור לגוש דן, אחרי שם יש זה, זה האזור של שבט דן. אז זה באמת היה נחלת שבט דן, גוש דן. אז זה קשור לזה שזה הנשמות החלושות, והן נקראות המאסף לכל המחנות, זה בדיוק העניין של המחנות והדגלים בפרשיות האלה, הן נקראים סוף לכל המחנות. סוף לכל המחנות, אז אומר הצמח צדיק מאדמו"רי חב"ד, שהכוונה שזה הבירור האחרון, סוף לכל, המאסף לכל המחנות, לאסוף את הניצוצות הקדושה האחרונות. בגלל שהם צריכים לברר את הניצוצות האלה, הם נופלים לחלישות. לא בגלל שהנשמות האלה חלושות בטבעם, בשורשם, נהפוך הוא. הנשמות האלה באמת מאוד חזקות ועוצמתיות בשורשם. בגלל שהן כל כך חזקות, הן יכולות לעבור את הבירור האחרון של... של לאסוף את הניצוצות האחרונים. הניצוצות האחרונים, מה זה הניצוצות האחרונים? זה לרדת לתוך הדמיונות הכי גדולים שהיו. כי כמה צדיקים, שמעתי בשם כמה צדיקים, שכאלה דמיונות כמו שבדור שלנו לא היה אף פעם. זה משיח כבר יגלה לנו את זה. ויש כוח לנשמות האלה לרדת לתוך החלישות הזאת, לכן הן נקראות חלושות כוח, לא מצד מהותם, אלא מצד המקום שבו הן נמצאות, שמחליש את הכוח שלהם, אבל הן יכולות לרדת לשם וגם לעלות משם. וזה מאוד מעניין שזה הכל זה. רואים איך שבעצם סיפור הבריאה נכתב מבראשית, שבט דן קיבל את הנחלה בגורל פה באזור תל אביב, יפו שם, איפה שעושים את כל הבירורים עכשיו של המאסף לכל המחנות, זה כפשוט מתגלה שם. אז עזבו, זה מרמז על הבחינה הזאת. הפיתוי של הכביש הוא תמיד בא בשתי בחינות. שתי בחינות הוא מפתה אותנו. הוא מתחיל את הפיתוי שהוא אומר לנו, תשמעו, יש לי גן עדן. וגם הוא גם אחד הטענות שהוא אומר, הגן עדן שלי הרבה יותר קל להגיע אליו מהגן עדן של הקדוש ברוך הוא. הראיה, בוא תראה מה שיש בתאוות של העולם הזה, תראה כמה מהר אתה תקבל את התענוג, תראה באיזה בחינה. בוא, לך לשיעור גמרא, ותהיה אדם אמיתי עם עצמך, ותראה כמה אתה מרגיש חיות ותענוג בשיעור גמרא. בוא תראה אצלי, בחוויות שלי, כמה מהר, ותהיה, היצר אומר, תהיה אמיתי עם עצמך, איפה אתה יותר חי, איפה אתה יותר מתענג? זה טענה חזקה, מה שהוא טוען. זה לא פשוט הטענה שלו. ואנחנו צריכים להאמין שעל ידי הדף גמרא אנחנו מכינים נצח, ונזכה לדברים, אין לו זרעת זולתך. אבל עכשיו, נכון לרגע זה, יש לו כוח, בזה הוא מפתה אותנו בתענוג. מה הבחינה השנייה? וזה צריך לדעת שברגע שמקבלים ממנו את התענוג, זה עסקת חבילה. תמיד הוא נותן לנו במתנה, הוא נותן לנו עוד מתנה. זה בחינם. מה זה הדבר השני? יראה. אין לכם נמי. גם הדיכאון וגם העירה. מה זה העירה? ברגע שאנחנו מאמינים לו, שאנחנו קבלים לו תענוג, אז אנחנו התחברנו איתו. מה הצעד הבא שלו? זה להפחיד אותנו. זה תמיד הולך ביחד. והעבודה שלנו זה לא להתפעל ממנו, לא מבחינת התענוגים שלו ולא מבחינת הפחדים שלו. לכן כתוב שהמלאק שבאו להילחם במלחמה הראשונה של עם ישראל אחרי יציאת מצרים, זה היה המלאק. איך הם נלחמו בעם ישראל? עם ישראל היה תחת שבע ענני הכבוד. אז כתוב שהיו כאלה שהענן פלטן, היה פולט אותם. למה הענן פלט אותם? אז אומרים חז"ל, הם עמדו מחוץ לעננים והשמיעו קולות והפחידו את עם ישראל. מי שנבהל מהקולות האלה, הענן פלט אותו. אז זה ניסיון, היה ניסיון של פחד. אתם, עכשיו יצאתם ממצרים, ראיתם אינסוף ניסים. העננים שומרים עליכם, ואף על פי כן יש כזה כוח ליצרה כן להפחיד אותנו. בזה. וכל מה אנחנו צריכים באמת, בנושא של הפחדים, שעכשיו זה כל כך מצוי, אחד ההתחזקויות זה לראות את גודל הניסים. שמי שישב במחנה של עם ישראל ואמר, הם צועקים שם, השמיעו קולות, כישופים, טופים, אנחנו באים עליכם, אנחנו נהרוג אתכם, אנחנו נשמיד אתכם וכן הלאה. מה היה ההתחזקות כנגד זה? עכשיו עם ישראל יצא ממצרים. רק תסתכלו, בשנה האחרונה, מה קרה? כמה ניסים? איזה שמירה עליונה הקדוש ברוך הוא שמר על עם ישראל. גם עכשיו אנחנו צריכים להתבונן
בכל הניסים שהקדוש ברוך הוא עושה לנו. זה הרי כמה רק בשבועות האחרונים, כמה טילים הם זרקו? זה אין ספור טילים, 4,500. וואו. 4,500 טילים, אנחנו מסתכלים על זה, זה השגחה נוראית. שחס ושלום, לא לתלות את זה במשהו טבעי. עם כל הכבוד למי שעשה את כיפת הברזל, אנחנו מכבדים ומעריכים את זה. אנחנו קוראים לטילים שלהם, לטילים של כיפת ברזל קוראים תמיד. זה עולה 70,000 דולר, תראה לך. $70,000. הרשת של הכביש, זה החומר האלסטי הכי חזק בטבע. זאת אומרת שזה החומר שאתה יכול לעשות אותו בכל צורה שאתה לא רוצה, והוא יישאר תמיד הכי חזק בדרך שלו. כן, מעניין. אז להתחזק בבירור שלו, בעניין העירה, זה לראות כמה ניסים הקדוש ברוך הוא עושה לנו. למעשה, ירד איזה עניין, זה, אין ספק שיש פה איזה שינוי בהנהגה. באותו יום שמצאו את החולה קורונה הראשון בארץ, אין ספק שההנהגה השתנתה. אם אנחנו נסתכל בשנה וחצי, זה היה בי"ד שבט, תש"פ, זה התחיל לכל המהלך, זה היה בצהריים שם, מצאו את החולה קורונה הראשון. אם אנחנו נסתכל, רק נשחזר כמה פחדים וכמה חששות, ואנחנו מאמינים שיש מי שעושה מה שעושה ומנסה לעשות, אם זה מצד הקורונה, אם זה מצד המלחמות והערבים פה, בכל הכיוונים. זה בערך שנה וחצי, קצת פחות, אבל בערך שנה וחצי, של אין סוף הפחדות ואיומים במחלות. ואחר כך סיפרו לנו ש... סרק. מה? בוא נסתכל עכשיו מה היה בשנה וחצי. באמת, רק דברים טובים יצאו מזה. קודם כל, עם ישראל התחזק. הרבה אנשים גילו ש... מישהו סיפרו לי שמישהו... והכל אדם של שם ישראל התחזק. כן, כן. אנחנו יודעים, אבל... בוא נתבונן בהלכה למעשה, לא ברעיון, אלא בהלכה למעשה, תשימו, רק דברים טובים קרו. סגרו את העולם, וברוך השם, היה איזה חודש שלא היה מועדנים, לא היה שטויות בעולם. זה ממש ירד איזה אור של גאולה. וכולם בחו, סגרו את המועדנים. אמרנו, דבר יותר טוב מזה, את כל השטויות של העולם סגרו. כל הדמיונות של העולם סגרו. ורואים שעם ישראל, בכל התהליך הזה, רק דברים טובים קורה. קוראים לנו. בדרך אגב, דיברתי עם מישהו שהוא סיפר לי, הוא בדק את זה עם, יש איזה בשכונה שלנו יש מישהו שהוא ממנהלי חברה קדישה. התמותה לא עלתה. התמותה לא עלתה בארץ. ברור השם. זה רואים שגם זה... טיפה ירדה. מה? טיפה ירדה. כמה כן. סך הכל מתו פחות אנשים. כן. זה מה שרואים בנתונים הפשוטים האלה, רואים את המדמה. איך זה ברור שם? איזה פחדים היו? אנשים, מה, כבר כל העולם כבר התהפך בכל מיני התהפכויות, ובעצם לא קרה שום דבר. ממש זה. עכשיו אנחנו רואים רק שאיך זה מתגבר על הנקודה הזאת. זה הנקודה של הבירור. אבל צריך לדעת, המלחמה שלא ממשיכה, ואחד הבחינות זה ההתקשרות עם הצדיק. מדוע? כי רבנו אומר בתורה נ"ט בליקוטי מוהר"ן שיש כזה דבר שנקרא מסילות בלבבם. יש מסילות בין הלב שלנו ללב של הצדיק. אז עכשיו רבנו מסביר שזה דרך דו-סטרית. מה זה הדרך דו-סטרית? מה שבלב שלנו עובר אל הצדיק, ומה שבלב של הצדיק עובר אלינו. עכשיו זה שמה שבלב של הצדיק עובר אלינו זה הישועה שלנו. ברוך השם, יש לו דברים טובים בלב. אבל כמה מסכן הצדיק שהלב שלנו עובר אליו? מה הוא צריך לסבול את הצער הזה? כל השטויות והדמיונות שיש לנו בלב צריך לעבור אליו? אז הבן אומר, הוא שואל שם, ואיך הצדיק מתמודד עם זה? הרבה דמיונות עוברים אליו. אז הבן אומר שהוא יכול לשרוף את הכל באש המשפט. על ידי שהוא שופט את עצמו במשפט אמיתי, אז הוא שורף את כל הרע שלנו שמגיע אליו. אז בנקודה הזאת של ההתקשרות עם הצדיק, שזה כוח גדול מאוד, זה כוח גדול מאוד, שלמעשה אמרנו, אנחנו אומרים, הרינו מקשרים את עצמנו עם כל הצדיקים האמיתיים וכו'. שימו לב על לשון שאנחנו אומרים, מה אנחנו אומרים? מקשרים את עצמנו.
אנחנו רוצים לב בלב, הלב שלנו להיות מקושר עם הלב של הצדיק, שהוא כל הזמן עוזר לנו לבירור המדמה. הוא כל הזמן עוזר לנו לברר את הדמיונות שבתוכנו. צריך לדעת, בדורות שלנו, בדור שלנו, בלי כוח הצדיק שיעזור לנו, אין אפשרות לעמוד בזה. הכוח של היצר הרע כל כך חזק, כל כך עוצמתי, שאם הצדיק לא יאיר לנו בלב, יאיר לנו בלב את האמונה, את הדעת, את האמת, אי אפשר לעמוד בזה. זה לכתחילה, אי אפשר לברר את זה. אבל כמה שהיצר הרע גדול, כמה שהיצר הרע גדול, צריך לדעת, חז"ל אומרים, כלל גדול, מידה טובה מרובה. עכשיו הייתי באיזשהו מקום, שאל אותי מישהו, אמר לי, תגיד, הוא ברוך השם, הוא מתחזק וכן הלאה, הוא בעל תשובה. הוא אומר לי, תגיד, אני לא מבין, איך הקדוש ברוך הוא מצפה שאנחנו נעמוד בניסיונות האלה? היינו רגילים 20, 25 שנה לחיות איפה שחיינו, איך שחיינו. התרגלנו כבר למקום הזה. ועכשיו, בסדר, גילינו את האמת. השם אמת, התורה אמת, הוא אומר לי, אבל איך אני יכול לעמוד בניסיונות האלה? אמרתי לו, אתה צודק. קודם כל, אתה צודק? שאלה. הוא צודק שזה שאלה. לא בתשובה, לא במסקנה. באמת איך אפשר לעמוד? באמת זו שאלה גדולה, איך אפשר לעמוד בניסיונות האלה? אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא פתח את הכוח של היצר הרע בכזאת בחינה כל כך חריפה, כמו שאני חושב שדיברנו על זה פה, שההתקדמות הטכנולוגית ב-25 שנה האחרונות זה התקדמות של 200 שנה בהיסטוריה של התפתחויות הטכנולוגיות. את עוונותיי, אני מזכיר, פעם חקרת, הייתי עוסק בדברים האלה, 25 שנה האחרונות זה שווה ל-200 שנה, להתפתחות של 200 שנה. לכן אנחנו משתבשים, כל העולם משתבש, מרוב המהירות של השינויים, העולם משתנה במהירות מאוד מאוד חריפה. זה הבעתליה, זה הכל תלוי בזה. זה תלוי, בגלל שהטכנולוגיה כל כך משתנית במהירות, הנשמות לא מספיקות לספוג את זה. לכן זה שיבושים, זה משבש את כל המערכת הנפשית של האדם. יש לזה הרבה השלכות לדבר הזה. אבל באמת איך אנחנו עומדים כנגד היצר הגדול הזה? אז אמרתי לו, אותו יהודי, אמרתי לו, השאלה שלך נכונה, בוא נתבונן בעוד היבט על זה. אמרתי לו, ב-40 שנה האחרונות, מה קרה, מה המהפכה הכי גדולה שקרתה במדינת ישראל? התשובה. כן. כמה שמדברים על כלכלה וביטחון והכל, הכל, הכל, הכל מה שמדברים. אתם יודעים כמה בעלי תשובה יש ב-40 שנה האחרונות? בערך 2 מיליון בעלי תשובה. זאת אומרת, שליש מעם ישראל בעצם חוזר בתשובה. אם אנחנו הולכים, לא משנה באיזה מדרגה או איזה בחינה. אנשים מתחילים להאמין, מתחילים להתחזק, להתחבר ולהתקשר. זה 2 מיליון, שליש מעם ישראל. אמרתי לו, תגיד, איך יכול להיות? אמרתי לו, איך יכול להיות? אז הוא פתח את כל השערים של היצר הרע, ועם ישראל חוזר בתשובה. איך זה יכול להיות הדבר הזה? אבל באמת, מה התשובה לדבר? ברגע שאם אנחנו רואים, ואדרבה, מזה נלמד, אם היצר הרע קיבל כזה כוח, כזה עוצמה, נבין שגם הקדושה קיבלה כזה כוח. ולא רק זה, מידה טובה מרובה. אז הקדושה קיבלה יותר כוח מהיצר הרע. אז אותו יהודי שאל אותי, אמר לי, אבל אני לא רואה את זה. אמר, נכון שאתה הראית לי נתון בעניין של 2 מיליון, אבל איפה הקדושה מתחזקת? אמר לי לו, זה ההבדל בין הקדושה לתאומה. התאומה היא חיצונית ונראית לעין, הקדושה היא נעלמת. איפה ההתחזקות של הקדושה? זה ניצוצות של אור אלוקי שיורד ישר לתוך הנשמה של האדם. לכן, לא צריך לדבר, אנחנו לא צריכים את התקשורת. לא צריך את התקשורת, לא צריך ש... שר האוצר ייתן איזה תקציב לעולם התשובה. הקדוש ברוך הוא מחזיר את הנשמות בתשובה, אז אנחנו רואים את זה ברוך השם. אדם קם בבוקר, פתאום רוצה לחזור בתשובה. אדם נמצא באיזה שיגעון, באיזה מקום הכי הכי רחוק ומשוגע, פתאום הוא רוצה לחזור בתשובה. מאיפה הוא רוצה לחזור בתשובה? מה, נפלת על הראש? מה קרה לך? רוצה לחזור בתשובה. זה קיבל, הנשמה שלא קיבלה ניצוץ אלוקות. זה המידה טובה שמרובה, זה המידה טובה שמרובה, והדרך שלנו להגביר את הנקודה הזאת זה על ידי ההתקשרות עם הצדיק. ככל שאדם זוכה יותר להתקשר עם הצדיק, ככה הוא זוכה להגביר את הבחינה הזאת. מדוע? כי הצדיק
למעשה זה הצינור, הצדיק זה הצינור שממשיך לנו את זה. אם קצת נתבונן בנקודה של הצדיק, זה מובא בזוהר הקדוש, אבל יש פירוש על היסוד הזה של הזוהר בכתבי רבנו ארי, בספר שנקרא פרי עץ חיים שער ראש חודש. שם הוא אומר שבכל דור ודור יש צדיק שמתהלך כנגד כל בני הדור לתקנם, זה צדיק הדור, ושאר הצדיקים הם ענפים של הצדיק הזה, והם, כמה שהם מפושרים לצדיק הזה, אז על זה הם יכולים לעסוק בתיקון הדור. אבל שם אומר רבנו אריה הקדוש, וכשהצדיק נפטר הוא עולה למעלה, הוא צדיק דיל אלה, כי עכשיו הוא כבר למעלה, ומיד בא במקומו צדיק דיל תתא, ואז יש התחברות בין הצדיק דיל אלה לצדיק דיל תתא, וביחד הם עוסקים בתיקון העולם. עכשיו, התיקון העולם זה על ידי שהם מאירים לנשמות ישראל. או בבחינה נעלמת או בבחינה גלויה, הם מאירים לנשמות ישראל, ועל ידי זה אנחנו מתעוררים בתשובה. אז כל הסדר בעצם של ההנהגה, של הקדושה ושל האור האלוקי שיורד, הכל זה הולך על הסדר הזה של הצדיק דיל אלה והצדיק דיל תתא. כי הם עיקר הממשיכים את הבחינה הזאת. עוד כתוב, אומר הזוהר, אומר רבנו ארי, שהצדיק דיל אלה, ביחס לצדיק דיל תתא, הוא נקרא בחינת התורה שבכתב, והצדיק דיל תתא נקרא בחינת התורה שבעל פה. מדוע? כי התורה שבכתב זה השורש של התורה שבעל פה. ואנחנו רואים, התורה שבכתב זה 24 ספרים. קו דלת ספרי קודש, התנ"ך. ואילו, אנחנו רואים שבתורה שבעל פה, כמה ספרים וכמה פרטי הלכות. איפה התורה מתרבה? איפה הריבוי של התורה? בתורה שבעל פה. התורה שבעל פה, ההתרבות שלה, זה בכל דור ודור היא מתרבה, ולכל אדם ואדם, לכל מצב יש בעצם תורה. התורה שבעל פה, אם אנחנו לומדים למשל הלכות, אז ההלכות אומרים לנו מה לעשות, מה מותר ומה לעשות. האם העולם ההלכה שלנו מתחדש? יש התחדשות בעולם ההלכה שלנו? ודאי. עד לפני 100 שנה לא עסקו בסוגיות שקשורות לחשמל. ברגע שהומצא החשמל, כל העולם ההלכה התחדש בסוגיות שלמות, מה זה החשמל, מה זה המהות של החשמל. אומר הביאור הליקוטים, כמו שהפשט של התורה, של התורה שבעל פה מתחדש, כך גם התורה של הנשמות מתחדשת. כי כל מה יש מצבים חדשים, נשמות חדשות, ניסיונות חדשים, וכפי זה התורה מתחדשת. מי מחדש את התורה? מי זה שמחדש את התורה? זה הצדיק דיל אלה והצדיק דיל תתא. הצדיק דיל אלה מאיר את השורשים לצדיק דיל תתא, והוא ממשיך לנו. ומה זה הלכה? הלכה אומרת איך אדם צריך להתנהג. עכשיו לא ידענו מה זה חשמל, עכשיו יודעים. אז ההלכה אומרת לנו אם מותר להדליק אור בשבת או אסור להדליק אור בשבת. את ההבדל בין מנורת לאט לבין פלורסנט. וכן הלאה. זה נכנס לפרטים, בפרטי פרטים. כך, באותה בחינה ואפילו יותר, התורה של הנשמות גם כן מתחדשת. התורה של הנשמות זה כמו שהפשט מגלה לנו איך אנחנו צריכים להתנהג, כך גם תורת הנשמות אומרת למה העצות, מה אנחנו צריכים לעשות בכל מיני מצבים שאנחנו מתנסים. אם אנחנו מדברים על ניסיון כנגד תאוות, בדרך כלל מה נגיד? תילחם בזה. במקום שאדם אומר שאני לא יכול להילחם, אז צריך הלכה למקום הזה שהוא לא יודע להילחם, שהוא לא יכול להילחם. אז כמו שאמרנו קודם, שיספר בדיחות. שילך לספר לבדיחות לקדוש ברוך הוא, שילך להפחית את הסמך מהם שלא כדאי לו להכשיל אותו. כל זה בעצם התחדשות הענפים והעצות והדרכים איך להתמודד. אז כל השפע הזה הוא יורד, וכמובן שיש עוד רובדים נסתרים. רובדים נסתרים הכוונה מה שהנשמות מקבלות כוח ואור רוחני שהן יכולות להתמודד. שזה גם כן, כל זה זה נקרא התפשטות התורה שבעל פה, כי התורה מתפשטת אל הנשמות, אם בעצה או בבחינה רוחנית. והצדיק דיל אלה והצדיק דיל תתא הם ממשיכים את זה, שזה התורה שבכתב והתורה שבעל פה. הביאור הליקוטי מביא רמז נפלא מאוד על העניין הזה מרב שמשון מאוסטרופול. רב שמשון מאוסטרופול אומר, הרי כל הבירור אמרנו קליפת אדום, קליפת עמלק, שעם ישראל בסוף פרשת בשלח נלחם עם עמלק, אז הקדוש ברוך הוא אחרי המלחמה אמר למשה, ציווה את משה רבנו, אמר על המלחמה, כתוב זאת זיכרון בספר, וסיב מאוסני יהושע מחו ימחה את זכר עמלק.
אז כל המחייה של המלאק זה נמשך מהפסוק הזה. פה יש הבטחה גדולה. עכשיו, אם נתבונן בפסוק, זה כתוב בהרבה ספרים, זה לא החידוש של רבשים שם הסופות. אם אנחנו מתבונים בפסוק הזה, למעשה, על איזה חלק של התורה נלחם בעמלק? כי בפסוק הזה יש את ההבטחה, את המלחמה למחות את העמלק. האם זה התורה שבכתב או התורה שבעל פה? הדיוק, יש פה דיוק מאוד מעניין. מצד אחד, מה הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו? כתוב זאת זיכרון בספר. מה זה בספר? זה תורה שבכתב. זה לכתוב את זה בספר. ומיד מה אחרי זה אומר? ושים באוזני יהושע. מה זה שים באוזני יהושע? איזה תורה זאת? תורה שבעל פה. לכן נרמז בתוך הפסוק הזה, התורה שבכתב והתורה שבעל פה, הצדיק דיללה והצדיק דלתתה. כי מי כותב את זה בספר? משה, כי הקדוש ברוך הוא ציווה את משה, כתוב זאת בזיכרון, על משה הוא ציווה את זה. ומיד תמשיך בדרך התורה שבעל פה, לתלמיד שלך שימשיך אחריך, תמשיך את זה, זה יהושע בן נון, שימשיך את זה. אומר רב שמשון מאוסטרופול, אומר, ופה נרמז כל המלחמה של עם ישראל לצוף כל הדורות, בקליפת המלאק, מלבד הפשט. זאת זיכרון בספר ושים באוזני. שזה בדיוק התורה, החיבור של התורה שבכתב ותורה שבעל פה, זיכרון בספר ושים באוזני, מה ראשי תיבות? זיכרון בספר, זבוב. פה נרמז כל הביטול של קליפת הזבוב, בפסוק הזה. אז ההלכה למעשה, זה רמז נפלא, אבל ההלכה למעשה זה שעל ידי ההתקשרות שלנו, על ידי ההתקשרות שלנו עם הצדיקים, ויש חיבור של הצדיק דללה וצדיק דלתתה, זה הצדיק שבדור והצדיק הנפטר, אז על ידי זה אנחנו מקבלים מהם את הכוח, שזה נמשך, התורה שבכלל זה בחינת השורש הרוחני, וזה מתפשט לתורה שבעל פה, התורה שבעל פה מתפשטת אל הנשמות שלנו, זה האור הרוחני. אם מצד דעת, אם מצד התחזקות נפשית, אנחנו מקבלים את כל זה על ידי זה, העבודה שלנו בזה, זה ההתקשרות עם הצדיקים. לכן ברגע שאדם זוכה, ועל זה צריך הרבה הרבה להתפלל, הרבה לבקש, שנזכה לדעת את ה... התקשרות האמיתית עם הצדיקים. כי היצר הרע עושה בלבול מאוד גדול. לא סתם אנחנו רואים את כל הבלבולים עכשיו שולחים בעולם. זה הפנימיות של כל זה, זה הנקודה הזאת. יהיה רצו שנזכה לזה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוהי נשמעת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.